היי לכולם, ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום אני הולכת לגלות לכן על השיתוף פעולה החדש והסופר מטריף שקורה נאו, כאילו מיד. אני יודעת שזרקתי לכם הרבה רמזים במהלך השנה האחרונה, למען האמת, כאילו כל שיתוף פעולה כזה אין מה לעשות, עובדים עליו לפחות שנה וחצי. שיתוף פעולה עם אחת מחברות האיפור הכי אהובות עליי, וזהו, יאללה, נו, אני לא אלאה אתכם. אז אני רוצה להציג בפניכן את הקולקציה שלי עם פלורמר. אז פלורמר היא באמת אחת מהחברות איפור שאיתי כמעט מתחילת דרכי. אני חושבת שהם בין החברות איפור הראשונות שנתנו לי הזדמנויות עסקיות להתחיל את הדרך שלי. פלורמר, חברה שאני עובדת איתה כל כך הרבה זמן, המוצרים שלהם מדהימים, אני כל כך מאמינה במוצרים שלהם ובמחירים שלהם, ואיך לא ליצור קולקציה משותפת. אם אתם ככה שואלות את עצמכם, מה, אבל טומי, איך זה שיש לך חברת איפור? את עושה שיתופי פעולה עם חברות איפור אחרות. אני אגיד לכם את האמת, אני חושבת שאיפור זה כל כך פאן, וזה, בשבילי זה כאילו זה משחק כיפי כזה, וזה לשחק עם צבעים, וזה להתנסות עם עוד אנשים, ואני כל כך מאמינה בפלורמר, שיצרנו ביחד. רגע, אני אראה לכם את הקופסה לפני. זו הקופסה של המוצרים, טומבר אמר איקס פלורמר, ועל הקופסה, כל הקופסה בצבעים, מה זה הצבע הזה? מי אוהב אותו בכלל? בצבע ורדרד ניוד, הכל כך מזוהה איתי, יש כאן את החתימה שלי, ובקופסה יש את שלושת המוצרים שיצרתי יחד עם פלורמר. אז אני אתחיל מהמוצרים. כל המוצרים זה פורמולות חדשות, יצרנו אותם מאפס, ככה ש... Yes, improvement, guys. אני אתחיל עם המוצר הראשון, וזו הבננה פודינג לוס פאודר. זה נראה ככה. אתם כבר יודעות שאני מאוד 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 אוהבת את הפודרה של פלורמר לאפייה, אבל תמיד תהיתי לעצמי אם הייתי יכולה לעשות לה כמה שיפורים. אני בטוחה שהייתה פי מיליון יותר טובה מכבר מה שהיא. אז השינויים שהכנסתי לפורמולה עצמה, קודם כל הפורמולה עצמה סופר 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 דקה, ממש ממש כאילו לא מרגישים אותה, כאילו מזכירה במרקם שלה, אם יכולתי להעביר מרקם, קונפלור ברמה כזו, כאילו סופר סופר דק. והכנסתי לגוון צהבהב כמאפרת וכחובבת איפור, באמת כדי לתת את ההארה היפהפייה הזו מתחת לעיניים. אני תמיד ממליצה להשתמש בפודרה עם תת גוון צהבהב, וזה בעצם יאיר את העיניים ולא יאפיר אותם, כמו שבדרך כלל קורה עם פודרות לבנות מדי. וגם הפורמולה עצמה של ההפקה, שהיא גרוסה סופר סופר דק, יצרתי את זה במיוחד במיוחד לתקופה עכשיו, שאנחנו תכף נכנסים לקיץ, ואני באופן אישי מאוד מאוד אוהבת לעשות את טכניקת האפייה, אבל בקיץ, בגלל שרוב הפודרות מאוד כבדות, אז מה לעשות? אני לא עושה את זה, כי זה מאוד כבד מתחת לעיניים ומזיעים, עם הפורמולה הזו, אתם בקושי תרגישו אותה על הפנים, אפשר לעשות איתה בייקינג, אפשר גם רק לקבע את האיפור, היא נותנת הערה כזו, היא עליי עכשיו, אני פשוט... אוקיי? ואני בטוחה שתרצו גם לדעת מה המחיר של הבננה פודינג. אז הבננה פודינג תעלה 59.90, שבאמת ככה היה לי חשוב לשמור על מחירים לכל כיס, לא להקפיץ את המחירים של פלורמר, באמת כדי שזה יהיה נגיש גם עבור הנערות המהממות שלי, גם עבור הממסטיטות המהממות שלי, כאילו עבור כולם, פשוט עבור כולם. ותקבלו כאן 18 גרם, שזה עלות. עלות, עלות, עלות. המוצר הבא זה הדיימונד גלייז. הדיימונד גלייז נראה ככה, וזה בעצם השימר הנוזלי שיצרתי. אתם כבר יודעות כמה אהבתי את השימר הנוזלי של פלורמר. נראה לי יש לי אותו כאן. Wait a minute. ברור. שזה השימר הנוזלי המקורי של פלורמר. ואני יצרתי את הדיימונד גלייז כי היה לי ויז'ן לפורמולה שהיא הרבה יותר, הרבה יותר מתכתית. רציתי משהו שברגע שאני אשים אותו על עצמות הבריח, על עצמות הלחיים, אני אראה
wet, כאילו המראה הרטוב בפנים, ולאו דווקא מנצנץ. כאחד שיצרה כמה שימרים בחיים שלה, אני יכולה להגיד לכם ששימרים בשבילי, זה משהו שפשוט מאיר לי את היום, את הפנים, זה כל כך מוסיף, זה כל כך מאיר את הפנים, זה כל כך נותן גלם לפנים, שאני חושבת שאפשר לשים את זה גם ביום וגם בערב. מה שאני מאוד מאוד אוהבת בפורמולה הזו, זה שאפשר גם לערבב אותה עם מייקאפ, אפשר להניח אותה עם מברשת סינתטית על פודרה אחרי שכבר קיבעתי את הפנים, אפשר להניח אותה על המצח ואנחנו נבריק, נקבל את ההברקה היפהפייה הזאת ולא ננצנץ. בדרך כלל כאילו, מי שם שימר על המצח? טומי? את הדיימונד גלייז? אפשר לשים גם על המצח. תראו איזה הברקה מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד עדינה, ועם זאת מאוד מאוד זוהרת. שזה מה שרציתי להעביר כאן, משהו שאי אפשר להעביר כשמשתמשים בשימרים מוצקים שהם בתפזורת של פודרה. אז כן, זה הדיימונד גלייז. תכף אני אספר לכם את המשמעויות של השמות מאחורי כל אחד מה מוצרים. אבל כן, בדיימונד גלייז יש 30 ml ומחירו 85 שקלים. גם כאן שוב נצמדנו פחות או יותר למחירים שקיימים בפלורמר. רגע שנייה, לא, אני חייבת, זה כאילו... שימו לב. איזה שלמות! לא, טוב, זה נדיר, זה כאילו... זה יעלומים, זה פשוט יעלומים בפנים. ולסיום, סיומת, העוקבות הקשובות שלי כבר עלו עליי מזמן שהמוצר השלישי שיצרתי הוא גלוס. אני וגלוסים זו אהבה בשנה האחרונה. פשוט, אתם לא מבינים כמה חרשתי על הגלוס הזה, כמה כאילו שאלתם אותי ולא יכולתי לענות, והייתי מתה לענות לכם. אז כן, תכירו את הקוטון קנדי. אתם כבר יודעות שקנדי זה חלק מקולקציית השפתונים הכללית שלי. אני מאמינה ששפתונים זה ממתקים, כאילו איפור זה ממתקים, אבל ממש ספציפית שפתונים זה סוכריות. אז זה הקוטון קנדי. קוטון קנדי זה שערות סבתא, ובאמת הגוון עצמו זה ורוד בייבי שהכי מזכיר לי שערות סבתא. זה כזה מתוק, זה כזה קיצי, זה הולך להיות מדהים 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 לקיץ, עם שיזוף כזה. ואתם מה שאני אוהבת בפורמולה של הקוטון קנדי זה שזה קודם כל סופר מבריק, כאילו עשינו הברקה של שנות ה-2000 פאריס הילטון כזה. מעבר להברקה, תוכלו לראות באמת שיש לשפתון הזה גוון, ככה שאפשר לשים אותו בלי שפתון למטה. אם אתם רוצות לשים שפתון למטה כמו שאני שמתי בהדרכה, עדיין זה יקבל את הגוון הוורוד שלו, מאוד מאוד פיגמנטי. הוא נותן ממש אפקט של הגדלה של השפתיים, אז הוא ייתן לכם שפתיים ז'וז' כאלה, you know, כמו שאנחנו אוהבות, וזה יהיה פשוט מהמם. אני אובססט עם הגוון הזה. ומחיר הגלוס הוא 35 שקלים בלבד, אוקיי? משהו שלא יכולתי להגיע למחירים האלה בלי תמיכה של פלורמר. תבינו, כאילו כשיש את החברה הפרטית משלך זה מאוד מאוד קשה להגיע למחירים כאלה, כי אין מה לעשות, הייצור ויש כל כך הרבה עלויות מסביב, אבל חברה ענקית כמו פלורמר באמת נתנה לי את הגב ליצור מוצרים משלי ולהנגיש אותם לכם במחירים שהם... תקנו עכשיו 10 וזהו, ויהיה לכם סטוק לכל החיים. כמו ששמתם לב, כל השמות של המוצרים באים מעולם האפייה, כי שוב, בעיניי זה כזה... תנו לי להיכנס בתוך עוגה וגלידה וצמר גפן מתוק וזהו, וכאילו זה מספיק לי. אז יש לנו כאן את הפודרת בננה פודינג, יש לנו את האילומינטור הנוזלי שזה הדיימונד גלייז, זה זיגוג יהלומים, ויש לנו את הגלוס קוטון קנדי שזה צמר גפן מתוק. ובגלל שאני כל כך מכירה את הצופות שלי, אני יודעת שהן ירצו לקנות את כל המארז, אז גם לכל המארז סידרנו לכם מחיר עוד יותר מיוחד של... מוכנות לזה? מוכנות? לא רגע, מוכנות? כל המארז של שלושת המוצרים, כולל הקופסה, יעלה 160 שקלים בלבד.
להכל, לשלושת המוצרים, אז זה יהיה סופר שווה וסופר משתלם. ובנוסף, אני הולכת לעשות מפגש ביום של ההשקה, בקניון עזריאלי, תל אביב, בשבוע הבא, ב-17 לחודש, יום רביעי, בשעה 17:00. אני אהיה שם לחגוג איתכם את ההשקה של הקולקציה החדשה שלי לפלורמר, וגם להצטלם איתכם, לחתום על המארזים, וזהו, ב-17 לחודש הקולקציה תהיה מושקת בכל חנויות פלורמר ברחבי הארץ, ואני אהיה בקניון עזריאלי תל אביב כדי להיפגש איתכן. אז כמובן שהמפגש פתוח לקהל הרחב, כולם יהיו בחופש, ממסיתות, צאו לרגע מהניקיונות, בואו להגיד שלום, נערות מהממות שלי, בואי עם עוד חברות ונשבור את הקניון כמו שאנחנו עושות בדרך כלל. אז זאת תהיה הזדמנות מצוינת גם לחקוק את ההשקת קולקציה שלי לפלורמר וגם לחגוג איתי יום הולדת, כי אני חוגגת יום הולדת שבוע אחרי. אז היא מהממת, כאילו גייז, אני לא אתחיל עכשיו עם כל המלא זמן וטטטה, אני רק אגיד לכם שהקולקציה הזו זה אחת הקולקציות הכי מדליקות שיצרתי ותהנו ממנה כמו שאני נהניתי ליצור אותה. ואני רוצה לראות את כולכם, כולם, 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 בנים, בנות, חברים, חברות, תביאו את הבעל, תביאו את החבר, תביאו את כולם לחגוג איתי ביום רביעי בשעה 17:00 בקניון עזריאלי תל אביב. אני אוהבת אתכם מיליונים ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!